שאלה שנייה, בסדר, כמה סתימות יש לכם? תזכרו משלוש, נתן 1, 2, 3? אוקיי, יפה מאוד, כמה פריטי לבוש אתם לובשים עכשיו? פחות או יותר, 1, 2, 3? יפה מאוד, תסתכלו מסביב, ימינה ושמאלה, תסתכלו על האנשים מלפניכם, מאחוריכם, תסתכלו קצת מסביב, כן, יופי, תמצאו מישהו שאתם לא מכירים, כן? אתם מישהו שאתם מחבבים אולי את המראה שלו, אולי שנראה מיוחד, יוצא דופן. סתם, אתם לא צריכים לפנות לבן אדם הזה, רק תחשבו, תחזיקו את התמונה של הפנים של הבן אדם הזה בראש. כמה עיניים יש לו? 1, 2, 3? יופי, מעולה. האם הוא חובש משקפיים או לא? 1, 2, 3? מה הצבע של השיער שלו? 1, 2, 3? האם זה גבר או אישה? 1, 2, 3? אוקיי, יפה מאוד, נהדר. אם הייתם סופר גיבור, מה היה הכוח שלכם? תחשבו על זה שנייה. איזה כוח הייתם רוצים לכל משהו פשוט שאפשר להגיד בשתיים, שלוש מילים? 1, 2, 3! אם הייתם סופר נבל של האחרונה, מה הייתה התוכנית הזדונית שלכם? מה היה הדבר שהייתם רוצים לעשות שהסופר גיבורים היו עוצרים אתכם בגללה? יש? לכולם יש משהו? 1, 2, 3? יופי. נהדר, תודה רבה, למחוא כפיים לכם, מה לעשות? טוב מאוד. אז בואו רק נעשה קצת הכנות למפרקים של הידיים, תשחררו קצת, תשחררו קצת באוויר. תנסו להשתמש בידיים, תחכו את הידיים שלכם, תעשו קצת ככה, תנועות כאלה, תרחיקו טיפה ידיים מסביבים. תקרבו אותם קצת, תקרבו קצת יותר. יותר קרוב ככה, יש. מעולה, קבלו את הרמה של הבמה! אנחנו נעשה מחזה לגמרי מאולתר, מול עיניכם המשתאות, זה נקרא מסע הגיבור, וזה מה שאנחנו נקרא את הערב. או גיבורה. אוקיי, בסדר, בואו על זה. יאה! אבל סביר להניח שגיבור. או גיבורה, סטטיסטית, 50% מהאוכלוסייה. בסדר, הכל יהיה בסדר, יהיה גיבור, או גיבורה, או גיבורים, או כל מיני שילובים, זה הכל בסדר, פתוחים להכל. או גיבור! הכל אפשרי, הכל אפשרי זה אימפרוב. רואה? בסדר. או אימפרובה. תודה רבה. אז בשביל שתדעו שזה אימפרוב, להוכיח לכם שאנחנו לא סתם אומרים, אנחנו ניקח מכם כמה הצעות. אני מקווה שאתם עוד מחוממים מקודם, המשחק הקטן ששיחקתם, ששיחקנו ביחד. אז בואו נשאל את הקהל כמה שאלות. מי בא לו לפנות לקהל הזה לשאול משהו? מישהו? אני יש לך... לא, כי הוא ממש רצה, חן לי ממש. אוקיי, אני רוצה לשאול על תחביב, אוקיי? שמישהו חושב שיש לו, ואולי לאחרים פה אין. ליקוד פטריות. ליקוד פטריות. את צודקת! כן. סלו קלאפ. אז אחורה? אורלב. וגם שיפרה. אורלב ושיפרצח. אני קוראה את החשבות, וליקוד פטריות, בגייס יקחי, ספרי לנו איך נוצר הדבר הזה, ואיפה את עושה את זה? איפה זה סודי? כי אנחנו לא רשות סודיות. אנחנו עכשיו סודיות ברחבי המרכז. בארץ. ואיך זה התחיל? מקבוצת פטריות בפייסבוק, כנראה. יש קבוצה פטריות. היי, אני חבר בקבוצת פטריות. אני מצלמת פטריה ואומרים לך, אתה תוכל. All right.
קיץ, ליקוד פטריות. כן. ליקוד פטריות בקבוצה בפייסבוק של פטריות. הן לא מגלות איפה. נכון, פרשות סודיות. שלא הסתברו להן את הפטריות. יופי, כן, בואו נשאל עוד משהו. אוקיי. שלום לכולם. לצערנו, הרבה מאיתנו היו בצבא. בצעירותנו. אני רוצה לשמוע על תפקיד ממש הזוי, נשאל על תפקיד ממש מוזר. אוקיי. הייתה שם יד שפשוט קפצה למעלה. אוקיי. שלום, שלום אדוני, מה אתה עשית בצבא? רמת חשת. רמת חשת. שאל אותי מה זה חשת. אוקיי, אני אשאל אותך. שאל אותי מה זה רמת פה. לא, אני יודע. רמת זה ראש מטור, חשת זה חוק שימור הטירוף. חוק שימור? חוק שימור הטירוף. תרשה לי רגע. זה טוב מאוד, כי זו הייתה השאלה הבאה שלי. אוקיי. הביאו אותי, החזירו אותי לצבא כדי לחולל טירוף. אוקיי, אני מניח שזה בדיוק מה שאני מדמיין. זה בדיוק. אז אני לא... מה הטירוף הכי מטורף שהבאת? ניסיתי לעבוד את קריאת המחשבות. בעד או נגד? בין החיילים או טלפתית לצד השני, מה שאוהב? לא, לא, לא כאילו... לא גזען. אני צריכה להקל את זה? מה שאני לא גזען זה כן. לא. אתה יכול לחזור על הראשית דבר, רמד? חשת. חשת. עם טט. עם טט. מה זה החטא ושין? אין לי מושג. טט זה טירוף! קול. אוקיי, תודה רבה לך. מישהו פה ישן לפעמים? תרימו יד בבקשה. אתה בטח נחמד. אתם תשאירו את הידיים למעלה. מישהו פה חלם חלום אי פעם? מי שלא להוריד את הידיים? למישהו פה היה חלום טוב להשאיר את הידיים למעלה? אוקיי, אדם אקראי. מה היה החלום הכי טוב שהיה שם? החלום הכי טוב שהיה לי. הייתי בפארקר כמובן. הופעה של מה? אתה הופעת או שלא? לא, ראיתי הופעה. ראית הופעה? כן. הופעה מוזיקלית? הופעה מוזיקלית. קצת כסף ומסתורים בחיים. זה מעניין אותי. מי ייתן ביום אחד החלום הזה יהפוך לנצח? אני לא זוכר. אני מופעד, אני חושב שנהניתי. הוא אדם פשוט עם חלומות פשוטים. תכלס. נהדר. טוב. האם יש לנו מספיק? אפשר להתחיל? אז בואו רק נזכר במה שמענו. אז ליקוד פטריות, בעזרה של חורשות סודיות, בעזרה של אנשים מקבוצה בפייסבוק. באזור המרכז. באזור המרכז. Whatever that means. כן, מישהו שהיה רמד חשת, ובין השאר הוא ניסה להגדיל את כמות הטירוף בצבא, היום לקריאת מחשבות. ובחור שהיה לו חלום, הוא וחלומו, בפארק הירקון, רואה הופעה. מסע הגיבור, בואו נתחיל, רוטמן. מאחורי הגדרות, מאחורי הבניין הזה, אז אפשר לראות טיפה אנשים כזה, את שומעת? יא, זה נראה כיף.
וואי, מי אמר שצריך מלא כסף כדי לעשות סוף שבוע טוב במרכז? אני אומר לך, אני אומר לך, לבוא לתל אביב לסופש, זה היה מדהים, באמת. תראי זה יופי, אין חנייה בכלל. כאילו מה, אם היינו מגיעים עם רכב, מה היינו עושים איתו? לא, לא היינו, היינו רק מסתובבים כל הזמן. כל הזמן. היינו ישנים באוטו, בני, זה דווקא היה יכול להיות ממש מגניב. רותי, את רוצה לזכור אוטו ופשוט להסתובב? לא, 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 אני מבסוטה עם מה שיש לנו. אוקיי, זה יופי. אז בשלוש צהריים? כן. איפה אוכלים צהריים? מה הזמנתנו? מה? בא לי למצוא יער. יער? כן. בתל אביב? נכון. רותי, זה הסופש הכי מטורף. שהיה לי פעם, לא הזמן. טירוף. כאילו זה כאילו... טירוף. טירוף זה אנחנו, בני. רותי. לא משנה מה. לא משנה מה, בואי ננסה שהחס הזה יהיה כמה שיותר מטורף. נאכל ביער. חוץ מזה מטורף? עוד יותר מטורף, לא יודע, איזה דברים מטורפים אפשר לעשות? אולי אפילו, אפילו נלך להופעה. בני, אבל אני... מה? אני כבר לא הייתי בהופעה. ואני מזמין את כל הכוחות לנתניה. אתה מבין שיש לי את הסמכות לקטר את כל העיר? אז זה שאול, אני מדבר איתך על החיים של בני אדם, אזרחי מדינת ישראל, וזה מה שאתה מדבר איתי. יודע מה? אין לך ביצים. אין לך ביצים לקום ולהגיד, אזרחי מדינת ישראל יותר חשובים ממה יחשבו עליי במטה, או במטכ"ל, או במרכז הביטחון, או במשרד האבטחה, או בממשלת ה... תעשה את זה, דודי. יודע שאני מדבר עליי ככה, אני מרים את הטלפון הזה. מצטער. מצטער, זה פשוט, אתה יודע, אנחנו עובדים ביחד כבר לא מעט זמן. אתה השותף הכי טוב שהיה לי. לא פספסת ספרה. שבוע שעבר, כשאמרתי לך שאני רואה עז, מה אמרת? הזמנתי את המרכז לטיפול בחיות בר. יש לך
ראש גדול, של קדימה. אתה יודע שהיה לי פה אנשים, הייתי אומר להם, אני רואה עז מתפוצצת באמצע הכרמל, אתה יודע מה הם היו אומרים לי? אין עזים בכרמל, הכל מבויח לי. הם לא מבינים שיש גם סימבוליקה פה. אתה תמודה עובד מוזר אצלי. אבל לא אתה. אתה השותף הכי טוב שהיה. אתה מבין עניין. בגלל זה... אז זה כתבתי את זה. זה מכתב המלצה. למנות אותך. תפקיד החדש. זאת הפרו של המדור החדש. אתה יודע למה אני מתכוון? כן, רמד... רמד שחטש... איך קוראים את זה? חטש? חטשת? לא, הגימל שקטה. אנחנו לא רמד... חשט! חשט! אבל לא מבטאים את ה... אין בסוף כדי שהאויב לא ישמע אותך. אתה הולך למקומות. אתה הולך למקומות רחוקים. אני מתקשר לקריה. אני ארגן שאף אחד לא יצא ויכנס מנתניה כל הסוף שבוע. אני אמון בך. זה עלייך, שמת את זה עלייך, בפנים.
משהו לא תקין. לא, תעלה, אוי, תביא לה את החולט. איזה חולט? את החולט! תשבי. יעל. לא שמים, יש לך את הספרי? שימי את הספרי. לא הבאתי. הכל אני צריכה לעשות. גם לי יש. מה אתה אומר? אני אומר שגם לי. אני מחזיקה אותו עכשיו. אז אולי צריכה לבחור מי רוצה את הספרי שלי או את הספרי שלה. לא הייתה כבורת, תשימו, אני פוערת, נו! כן. רגע, אני אבדוק אם היא נושמת. שברת לידיעתך, זה אלה שהוצאתי מפה. לא, אבל צריכה להעריך את אברהם בשביל המיומנות חשיבה שלו. חבר'ה, די, אני, די, די. כל יום שבת אותו דבר. כל יום שבת, לא משנה לאן אני הולכת, אתם מגיעים אחריי. לא יודעת אם יש לכם איתור שלי בטלפון שלי או לא. לא יודעת אם המשפט שאמרתי עכשיו הוא הגיוני או לא. אבל זה לא, זה לא מקובל עליי, די, אברהם רבקי, די, מספיק. אני לא, די, אני לא יכולה ככה יותר, וזה לא מתאים לי יותר. ובואו, בואו, בואו נוציא את המרצה מן השק. אבא, אמא, די! די! רותי, רותי, בואי, בואי. דרך השיחים, פצי מעל, פצי מעל. מסמרת. פצי מעל השיח. די, זה מטורף. זה שיח נמוך. זה המקום המושלס. לא. אני אשב פה. הוא עשה לי התקפת לב. זה בסדר. יואו, אתה מה זה חמוד? אני ראיתי אותך בכלל מארגן את כל הדברים האלה. זה הספקת. לא, לא, כשהיית במקלחת ירדתי לאמפם. יש להם פה, זה בטוח כל השפש! אני לא מעכלת את כל הדברים האלה. תראי. הבאדי, אופיות הבאדי. יואו. היה לה נפצע על הבמבה. מסתדר. בירה? יש לך חולה? לא נורא. חשבתי שרגע, הכל נהרס, אבל... גם בשבילך. לחיינו, לחיי הסופשים. במרכז. מוגז. קניתי עוד משהו. שני כרטיסים. זה לא הופעה של דיקלה. היום בערב. היא היחידה בארץ שיודעת מה זה רגשות.
בדיוק מה שאני מרגיש. רוב המוזיקה האחרת שאני שומע היא נטולת רשת רב. זה הכל עובר פה. אבל דיקלה, אם היית מצליח להיזכר, זוכרים השירים שלה כרגע. מלאה אמוציות. אז היום בערב... משם? הכל בסדר, פשוט נגיע לשם, נצא מספיק מוקדם מהמלון. בוא לא נסתכל על השעה. זה מטורף! יש משהו בסוף שבוע הזה שגרם לי קצת לחשוב, ואני מרגישה ש... אני רוצה לחיות אחרת. אני רוצה לצאת מהבית ולא לדעת לאן אני הולכת. אני רוצה גם לא לדעת מה השעה, ואני רוצה לא לדעת מה אני הולכת לעשות מחר. פריז, ובחלום שלה, מה את היחסים שלה עם עוד 5 שנים נראית בערך ככה? מצאתי את הקופוס, אה, אבל אנחנו יכולים לצאת מכאן! הבאדי! כאילו, כל הקטע הזה של הלחץ הזה של לכי תלמדי ראיית חשבון, לכי תקבלי משכורת כל חודש. אבל תמיד חלמת לקבל משכורת. אבל לא ככה. לא יודעת איך, אבל לא ככה. אני פשוט... אני רוצה שהדבר הזה שנמצא פה, החומה הזאת, לא יודעת, הבניין הזה שבנו עליי, אני רוצה שהוא ייפול, אני רוצה לעשות עליו פינוי-בינוי. אני רוצה לבנות במקום, את איתי? אני רוצה ש... אני מקשיב לך, אני פשוט מעכל את כל זה, זה הרבה, אני חשבתי שיש לנו סופה שתחמד. במרכז. זה בגללך או בזכותך, בני. ואני חשבתי שטוב לך, שפשוט שהכל בסדר, שנחמד לך. איתך אני מרגישה שהכל בסדר. אתה גורם לי להרגיש בטוחה, אני רוצה לצאת למסע הזה של לא לדעת ושאתה תהיה שם לתפוס אותי, כי אני מפחדת שאני אפול. שום דבר לא בסדר. שום דבר לא. הכל לא בסדר! ואני אגיד לך מה אני רוצה כדי שיהיה בסדר. מה? אני רוצה למצוא את זה, שני חבר'ה. אני רוצה לאמץ אותם ולהפוך אותם לסוכנים הכי טובים שלנו. אנדר קאבר כל כך שגם הם לא ידעו. למה צריך סוכנים? חושב קדימה. תקשיב טוב! שני חבר'ה, הם סוכנים, גם הם לא יודעים שהם סוכנים, גם אנחנו לא יודעים שהם סוכנים, אבל אז אני שולח אותם לנתניה. אני רוצה שיתפסו אותם לנתניה, אחרי שאני אגיד שהם בנתניה, כי אני יודע שהם בנתניה, כי שלחתי אותם לנתניה. כשיתפסו אותם בנתניה, אחרי שאני אמרתי שהם בנתניה, אני אקבל את כל הקרדיט הזה שהם היו בנתניה ותפסו אותם בנתניה. די להגיד נתניה! תעשה את העבודה שלך. למה אתה צריך את הסיבוך? למה אתה תמיד עם הסיבוך? למה אתה תמיד מבקש לי לסובב גלובוס ולעצום עיניים ולשים אצבע? או לבחור קלף מהחבילה? לא! מה זה אומר? אבל הנקודה היא, אני רוצה את הקרדיט. אני רוצה שאנשים יבואו ויגידו, וואו, שין, אתה עושה עבודה מדהימה. אני רוצה שיהיה כתוב בעיתון, סרן שין, מציל את המצב. זה מה שאני רוצה שיקרה. ואני מפחד שאני לא... חזק מספיק באומנות שלי, אתה מבין? אני מפחד שיחשבו שאני איזשהו סוג של שרלטן. זה בגלל שטעית 12 פעמים רצוף. זה לא מדע, זה אומנות. אתה יודע מה? אני הולך ללכת עם הרעיון שלך פעם אחת אחרונה. אומר לי הרבה. עכשיו שאתה... ראש מדור, בשעות של מדור נחשב, כמו ששש. אני חושב שאני יכול לשאול את זה לקרוא.
אני רואה מזה לקרות, אבל את זהה ממני. כל העיניים עכשיו מסתכלות עליי. אני עושה טעות אחת, שלנו ביחד בפח זבל. אני לא יחדה אותך. סיגריה על פושית. של לחיות בספונטניות. אז היום? אני נופלת אחורה! מה? אני לא יודעת... וואו, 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 אוקיי, אני אקח, אפילו לא אקח טלפון, אני אשאיר את הטלפון בבית? נשאיר את הטלפון בבית, נלך ליער. אוקיי. נלך למצוא יער. נלך למצוא יער. ומי יודע מה יקרה שם ביער? אז בוא. אולי יש שם שיחים קטנים? אוקיי. חוזרים הביתה.
את באמת יורקת אש. אני מנסה. אל תיבהלי ממנו. זה בני. אנחנו מאורסים כבר 10 שנים. לא בדיוק, אבל. אני רותי. זה ממש מרגש מה שאת עושה פה, זה ממש מדהים מה שאת עושה פה. אנחנו בדיוק יחלטת לחיות על הקצה, ומה זה לברים אותך ו... אתם רוצים להיכנס לחושה שלי? יש לך חושה? יש לך חושה? דמיון קצת, כן. כאילו, זה רק הקירות, אבל אני עוד אבנה סחר. לא, זו תחושה נהדרת, זו תחושה. זה ממש מדהים. זו החושה הכי טובה שראיתי בחיים שלי, באמת, באמת. אני ראיתי מלא הישרדות. רואים? יש מלא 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 אורז על הקיר הזה. מה אתם עושים פה? אנחנו... מי אתם? אני רותי ו... אתם מבקרים ביער? לא, אנחנו מבקרים, אנחנו לא מבקרים. אנחנו מבקרים ביער הזה כי אנחנו... גרים ב... שחרח טוב. זה הבאדי, רוצה קצת. מה? אני אוכלת רק מן היער. אבל זה אורס, כן, זה מה? כן, נו, כן, אוף, כן, די, כי אמא שלי השאירה לי מלא, ואני לא רוצה, אז רק יאללה, כן. שמעתי אותך מדברת עם אבא שלך על ההורים שלך. אני רוצים שאני אהיה רואה חשבון. אוי, ספוי לי. חזון, יש משכורת. הם לא נותנים לי לעשות כלום. אפילו לצאת 5 דקות מהבית הם לא נותנים לי, הם כל הזמן עליי. כל מקום שאני נמצאת, איפה את? מתי את חוזרת? כי הם מאוד מודאגים. כן. את לא לומדת. נכון, ותלכי ותעשי, ואנחנו פה, ותחזרי הביתה, ונטפל בך, ונאהב אותך. את רוצה עוף? את רוצה קציצות? את רוצה שועית ירוקה? פתיתים! אני רוצה את כל הדברים האלה עכשיו. פתיתים! איך אמרת שקוראים לך? רותי. בני. אני מצאתי לעצמי שם חדש. נו, פריה. זה כאילו אנגלית פרי, אבל אלוהים שומר עליי, פריה. רותי, רותי, אפשר לדבר איתך שנייה מחוץ לחושה? את רוצה להישאר איתי ביער? מילה אחת? יאללה. מילה אחת מחוץ לחושה רגע. כן? נחיה פה, ואנחנו נוכל מהיער. יואו, יואו, אני צד הפטל מדהים. יואו, פעם אחת עם פטל לא רעים. אף פעם לא הייתה לי חברה טובה. אני חברה שלך? כן, נכנסי לחושה. אפשר רק... ואנחנו לא נדע מה השעה בכלל. בכלל. מפעם ביום שאנחנו בודקות רק בשביל להיות מוזנות. לפי השם. נעמוד ונעשה צהר. אני קראתי הרבה ספרים של הישרדות. אני חלמתי על הרגע הזה המון. יופי, כי אני לא יודעת שום דבר על הישרדות. אני ממש רוצה לשרוד. אז בואי נצא. רותי, אפשר שנייה? מילה אחת? פרידה. רותי. פריה. פריה. אוקיי, אז את רוצה להישאר פה בינתיים? כאילו אני חושבת לחזור לאוטו ו... ניתן לכם לדבר. בני, אני פשוט... אני מרגישה שאתה לא ממש זורם איתי עם החיים האלה של חופש. אני... היה שנייה שנפלתי אחורה ורגשתי שאולי לא תתפוס אותי. רותי, זה נראה כאילו את צריכה לחשוב על כל מיני דברים, אבל תדעי לך שאת נשארת בבקתה. חושה. בבקתה ביער, עם אישה זרה שאת לא מכירה. ויש אורז על הקירות. זה אחת מהסיבות שאני נשארת. ברמן. עוד אחת בשביל החבר הטוב שלי. תשתה. לא בטוח
יכול לשתות עוד. לגבר אף פעם לא יכול להיות יותר מדי יוגורט עם דבש בתוך הבן הזה. אני רגיש ללקטוז. בני. איך אמרת קוראים לך? שין. שין. תראי לו עוד. לא, זה על הלקטוז הזה. לא, אני צריך לשבת. למה שלא תשב פה? בכיסא הזה. אוקיי, טוב, אוקיי. תיזהר מהאורות המרצים. ברוך הבא. מה? אל תנסה לקום, אתה קשור לכיסא באופן הרכושי. שין, שין. בני, אתה רוצה להיות גבר. גבר אמיתי. בדרך היחידה לדאוג שמעלת היחסים שלך, תישאר. לא, שין, זה פשוט, רותי צריכה קצת לחשוב. בני, רותי צריכה שאתה תדע מה אתה רוצה. אישה חזקה רוצה גבר חזק. טוב. מה שרותי באמת רוצה, זה שתפוצץ מרכז מסחרי גדול. לא חשבתי על זה ככה, הייתי צריך לקרוא בין השורות, הייתי צריך... לא, רגע, שין. כן, בני. אני בטוח ש... עדיין יש לך קשורות באופן הרכושי. שין, אני בטוח שאם היא תהיה קצת ביער, בבקתה הזו עם האור הזה לקירות, היא תתעשר, היא תחזור לעצמה, היא תתעשר, והיא תחזור... מה? אתה חושב שכשהיא תחזור מהיער, היא תהיה האישה שהכרת כשנכנסתם ליער? לא שמעת אף פעם על פרדס? לא שמעת על אי אפשר לרחוץ באותו נער פעמיים? לא שמעת אף פעם על זה שהערב משנה אותך? אחרי שהיא תהיה ביער והיא תחזור, היא לא תהיה נערה עירונית שאתה מכיר, היא תהיה משהו אחר, היא חיה טרף. ואתה יודע מה מגיע לה? להיות עם חיה טרף. חיה שמוכנה לשים על עצמה חגורת נפץ. לקחת את קו 462 לנתניה, לחכות שם במרכז המסחרי, ולא לעשות שום דבר עד שלא תופסים אותה. אני לא יודע אם אלה הערות המעבבים הוא כל הלקטוז הזה ששמת בתוכי, אבל אתה נשמע הגיוני בצורה מוזרה מאוד. אני הולך להיות השותף שלך ללהשיג את הבחורה שלך בחזרה. אוקיי, אבל זה חטיפה, דודי. זה חטיפה, מה שעשית. ואני מאוד רוצה להיות בשטויות עומתך, ואני מאוד רוצה לעזור לך, אבל אני מתחיל קצת להילחץ, כי עכשיו אני ראש המדור. אני ראש המדור. וזה שעשיתי יום רביעי, יום מרגריטה, זה נחמד מאוד. וזה שהחלטתי שלכולם במשרד קוראים רק שמואל, זה סבבה. אבל אני מרגיש כאילו אני לא מביא את הטירוף מספיק, מה שמינו אותי, ואני מרגיש כאילו אמרתי הכל עליך, ואמרתי על הסוס הלא נכון. בוא אני אריץ אותך בראש שלנו, סצנריו. נניח, והפלוטוניום המואשר שהיה לנו בחדר העדויות, איננו. נניח שארבע מתוך חמשת כלי הנשק הניסיונים שיש לנו במעבדה אינם. נניח ויש תמונה של הכנסת ושל הכנסת השנייה שהציבור לא יודע עליה בתוך תיק, ונניח שכל הדברים האלה בתוך מסוודת ג'יימס בונד שנמצאת ביד של מישהו עזוקה לו ליד, ונניח שהוא צברוי בצבעי מלחמה אבל גם בחולצה של ארסנל, זה נראה הגיוני. והוא עכשיו במרכז של איזשהו מטרופולין גדול, אפשר למתוח את המושג ולהגיד מרכז הארץ.
בוא נגיד שאפשר להגיע אליו בתוך דקות מהבסיס שלנו פה באיקאה. עכשיו תוסיף לכל זה את העובדה שאתה רמד הולך להגיד למפכ"ל המנהלה של העירונית של הביטחון בדיוק איפה בן אדם כזה נמצא. אני מניאק אם הפרצוף שלך לא נמצא בעמוד הראשון של היומן יומי שאנחנו מפיצים פה כי אסור לך. מי בטוח שהשם שלך הולך להיות זה שאנשי מדינה יגידו תדליפו בשיקט שלא ידעו שהוא קיים? רוצה להבין שכל זה נכון. אז תאמין, זה הכל בראש שלך. הכל בראש שלך. הכל בראש שלך. אתה רואה את הקידום הבא שלך באופן? אתה רואה עוד סיגריה ביד שלך עכשיו? עשית את זה. פעם ראשונה שראיתי אותך אשכרה עושה משהו. כי אתה רואה את זה מתוך הראש שלך, הלב, לא בעיניים. אני אחלוק את זה איתך, אני אתן לך את זה. את לא סומכת עליי?
בשבילך. סליחה, יש לי בעיות אמון קצת. קלטתי. אני מצטערת, אני פשוט לא ממש היו לי חברים עד עכשיו. את רוצה שאני אלמד אותך דברים שחברות עושה? אוקיי. אז בואי נחליף סיפורי משכנתה. אנחנו ראינו איזשהו בית, ולפי החישובים של המשכנתה אנחנו צריכים עכשיו לשלם 5,200 שקלים לחודש. ואני אמרתי לבני, זה מטורף, אנחנו לא נעשה את זה. ואז אמרנו אולי נזכיר אותה, אבל ראינו שהתשואה תהיה נמוכה מדי, שזה בכלל לא ישתלם לנו. למרות ש... הזכרת את בני. זאת אומרת? זאת אומרת, בני, הזכרת את בני. מותר לדבר. רוצה, את יכולה ללכת אליו, אני אסתדר פה לגמרי לבד ביער. לא, אני לא צריכה. אבל המילה כבר נאמרה, ומהרגע שהיא נאמרה, זה היה כאילו הוא עומד ביניהם. כאילו נראה, כפוצץ. בן הוא אפס לעומתך. זה רק מזכירה אותו לפחות פעם ביום. לפחות פעם ביום, את מספרת איזשהו סיפור שקשור אליו. סתם, כי יש כל מיני דברים מצחיקים גם לפעמים שהוא עושה. הוא כזה קלאמצי והוא תמיד מפיל דברים. ויש לפעמים פעמים... אני לא רוצה לשמוע על בני. אני לא עזבתי את אבא ואמא שלי, וחשבתי להיות פה לבד, ואז את באת. אני רציתי להיות לבד, ואז את בת. ואני תלותית, אז נשארתי איתך, ואני לא רוצה לשמוע בני. ואם את תגידי בני עוד פעם אחת, אז אני לא יודעת מה יקרה. אז אני לא אגיד יותר בני. אין יותר בני. בני לא קיים. שין! שין! תראה. אני שומע אותך. בית. נתת לי עוד? ממש נחמד מצדך, תודה. אוקיי, שין, אז יש לי את כל ה... זה וסט מלא בדינמיט, פשוט. זה רק ליתר ביטחון, אנחנו לא יכולים שאויב יתפוס אותך. אוקיי, אז... תאמין לי, אתה מעדיף להיות מפוצץ מאשר להיות אצלהם. אז אני נכנס למרכז המסחרי? תחכה בחוץ איזה חצי שעה, שעה ככה. אתה יודע, שלא תראה חשוד. טוב, אז אני פשוט... עלית על 562, כמו שאמרתי לך, נכון? כן. 562? עליתי על 526. עליתי על 526. חכה רגע. יש פה ארומה, מחוץ למרכז המסחרי יש ארומה, נכון? יש ארומה? רגע, רגע. אין את האתרים של אגד. הייתי בודק את מוביט, אבל אין לי טלפון. טלפון עליו. אתה במרכז תל אביב. אוקיי, תשמע. שאם זה קודקוד, אני מחוץ למרכז המסחרי בנתניה, אבל אני לא רואה כאן אף אחד. קודקוד, קבל חולת, קודקוד. רק רגע. תישאר שם. תישאר שם. שלא יראו אותך, אתה יכול לצאת מהתחנה, פשוט ללכת בקו ישר לאיפשהו. אני אכנס לארומה, בסדר? אני אכנס לארומה, אני אכנס עם משהו. מצוין, זה בדיוק בקצה, סבבה. אוקיי. אתה רוצה להזמין משהו? כן, תודה. אין לי את כל היום, אתה יודע. אוקיי, אני אקח פקר. חוץ חם, פקר. עם חלב דל או רגיל? בלי חלב בכלל. אוקיי, בסדר, בסדר, אין שום בעיה. אתה יודע משהו? חזק, חלש.
חלב. שימי חלב. חלב? בקפה הקט שלי. חלב רגיל, דל חלב, 3%, 1%. כמה הכי הרבה אחוזים? כמה הכי הרבה אחוזים של חלב? 4%. 8%. 8%? זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה, אני רוצה את הקפה קר 8% חלב. נטול, רגיל. נטול. חזק, חלש. חזק. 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 זה הייתה חצי הטרדה מינית. אתה רוצה את זה לקחת או לשבת? אני לקחת, אני... אני איש בתנועה. יש לי משימה. לא מעניין אותי. איך קוראים לך? בן. שין, מה זאת אומרת מרכז תל אביב? מה זה ארומה? אוקיי, נניח ואתה יורד מהתחנה, אתה מסתכל... אני לא צריך הוראות הגעה עכשיו, זה פעם האחרונה שאתה שולח אותי לאיזה חור עם חבורה של אנשים, 5 ילדות עכשיו ומחכים שאני אגיד להם מה אנחנו מחפשים במרכז המסחרי היחיד בנתניה! פאקינג 2018, מרכז מסחרי אחד בנתניה! אנחנו פה 6 פעמים בחצי שנה! תקשיב לי, שין, אל תענה לי אפילו. אל תענה לי אפילו, שין, כי אמרתי לך, מה אמרתי לך בפעם האחרונה? אמרתי לך, זה הפעם האחרונה! תענה לי! אתה פשוט אמרת לא לענות, ואני לא... תשמע, רגע. תקשיב לי, אני הולך להביא אותו, and I'm gonna take him down myself. אני אתפוס אותו, ואני אביא אותו לתחנה. אני מצטער, אבל אני שמעתי את ההבטחות שלך והתוכניות שלך פעם אחת יותר מדי, שין. שין, אני מצטער, אבל הפעם אני לא הולך לתת לך עוד הזדמנות. ואני אשאיר את הטאג שלי ואת הטייזר שלי על השולחן שלך. אני פשוט אצמד לעץ ותקשרי אותי כמו שאני, למה צריך את כל החטיפה שלפני? ככה זה עובד. אוקיי. אוף, זה מוציא את החשק שאני מרשה לי לקשור אותה. זה לא הכיוון שאליו חתר אותי. אני מתחילה ממש ממש לדאוג לבני. אני יודעת שאמרנו שלא נדבר עליו, אבל... רגע, תזזי! אני ממש משתדלת. אני יד הבוין שלך. אל תזזי! את אמרת בני עוד פעם. את יודעת מה, אם את כל כך רוצה אותו? מרכז המסחרי הזה, אם רותי לא באה לכאן, מה? בטח אל תעשה את זה. אין אף אחד שמגיע לפה. מה זה אומר אין אף אחד שמגיע? אין לי אף אחד לשלוח לעצור אותך. אני לא יכול, הם כולו בנתניה. שין! או שרותי תגיע לכאן! איך אישה אקראית יכולה להגיע לפה? אני לא יודע, אני אין לי מושג. רגע. מה? אולי זה הרגע. אין לי רגע. תפרד אני עוד איזה שהם פרטים על הרותי הזאת. עוד פרטים על רותי? כן, תתאר אותה, אני אמצא אותה. אני אביא אותה לכאן. היא כזו, היא קטנה. מאוד חמודה. היא אוהבת לקטוף פרחים.
קצת מפחדת מסיחים קטנים, אבל זה דווקא חמוד איך שהיא עושה את זה. היא מאוד ספונטנית, היא מאוד זורמת, היא אוהבת לעשות כיף, היא אוהבת שאנחנו יוצאים מהבית, מחפשים הרפתקאות. מה עוד? הצבע האהוב עליה הוא סגלגל. גם הצורה האהובה עליה. רני! רני! קוטי! יש לי סכין בין השיניים! יש לי הפודה מלאה בדינמיט! למה? למה יש לך סכין בין השיניים? בני? לא. אני אקח את המסעדה הזאת. זה קו. אוקיי. שיהיה לכם חיים מאושרים ביחד. מאושרים ביחד. מאושרים ביחד. שלום. אני באתי לחפש אותה רק, אני לא... אני הבאתי אותה. לחתוך מיכל את החגורת נפץ? כן. ידעתי שאני טובה עם סכין. זה לא דינמיט, סתם נקניקיות. ויש לי אורז. יש לי אבני. תגידי, חשבת פעם על לחיות חיי הרפתקאות, ריגוש בעצמו עמוק, בלב ארץ האויב? בני, אני רוצה להיות רואת חשבון ולחשב את התשואה שלנו. רותי, יש לי פה עוד משהו בשבילך. אני אהיה שם לבד? אף אחד לא יוכל למצוא אותך. טבעת, יש פה 8 יהלומים קטנים. בדיוק כמו התמונה של הטבעת ששלחתי לך שראיתי בחיים. ששלחתי לך את השם שלך. מבושל, מבושל. סכנה, ריגוש, הרפתקאות. כנראה שנשארתי כבר לבד, אז זה כאילו מה שרציתי, להיות לבד ולהסתדר, אבל זה מה שרציתי. זה בדיוק מה שרציתי. יפה. בשטח האויב. בשטח האויב. איפה זה שטח האויב? כל מקום. לא רע, אם 10:15, מה זה אומר בעצם? אם זה אומר שאנחנו... כן, נעשה את זה? כן. בואו נשחק טוטל אימפרו! אוקיי, אז אני צריך שלושה מלצרים יעמדו מאחורי על הבמה. מוזיקה! אוקיי, אוקיי, בסדר, מעולה, שלושה. לא, בחוץ. מוכר מדי. אז מה שיקרה עכשיו זה שאני אבקש משני מתנדבים מהקהל רק להגיד לי מה השמות שלהם. אנשים שלא היו אף פעם בהופעה שלנו, תרימו שוב ידיים, מי שלא אף פעם, אני רק רוצה לשמוע את השמות שלכם. אז כן, אחד, מה שמך? רוזה. רוזה, נהדר, וכן, מה שמך? בסמת, תודה שהתנדבת. בסמת, בסמת, רוזה ובסמת, ריש ובית. אלא שרק אני אצטרך שתי אותיות, אז ריש ובית, זה מה שיש לי. ושלושת המאלתרים האלה המנוסים, שהם באמת מקצוענים הרבה הרבה שנים ועושים את זה, הולכים לזרוק את כל ניסיון לפח ולהמציא משחקים חדשים לגמרי של אינפרוב, שמתחילים באותיות ריש ובית. בסדר? רוצה להתחיל? כן. כן? כן. אז המשחק שלי נקרא ריבים בבוסטן. זה בעצם קצת כמו קומדיית
טעויות של שייקספיר, יש בוסתן ודמויות שנכנסות ויוצאות והן רבות. פאפי, פאפי. המשחק שלי נקרא רק בבקשה, וזה משחק שבו אנחנו בעצם לוקחים סיטואציה, ובמהלך כל הסיטואציה אנחנו מדברים רק בבקשות. אני כמובן לא צריך להמציא משחק, אנחנו משחקים משחקים כבר הרבה שנים שיש לנו פה משחק בכל שילוב אותיות של כל שפה כלשהי, ואני רוצה שצריך משחק ששיחקנו ב-42 על גבול לוב בפסטיבל קטן שכנראה לא שמעתם עליו, הוא נהדר, הוא נקרא רקון סלש בונה. אני אדע לכם קצת קונטקסט, שרקון ובונה הם בעלי חיים מאוד שונים, אבל שהם נראים קצת דומה. בייחוד בחושך כשמשהו מחטט לכם בפער. אז כל זה, יש סצנה, מהלך הסצנה אנשים כל הזמן מבלבלים בין דברים שנראים קצת דומה, אבל הם שונים לחלוטין. אז הילה, מה היה שאתה משחק שאתה יוצאת? רע. ריבית בבקשה. אני אצביר, אני מזוכן. יפה מאוד. רק בבקשה, עדי ואורי, רקון סלש בונה. כל אחד מכם יכול להצביע לאחד מהמשחקים, זה יעשה בעזרת מחיאות כפיים. אז תהיו מוכנים שוב, תתפת חמוץ פת המפרקים. מי רוצה לראות את ריבים בבוסתן? רק בבקשה. אני רוצה לראות את רקון סלש בונה. אני מקבל את ההרגשה שהייתם רועשים יותר, אבל פחות אנשים מחאו כפיים. אני רוצה לשמוע אתכם שוב, עכשיו רק שני משחקים, נעשה עוד סיבוב כדי שנהיה בטוחים. יש רק בבקשה ויש רק רקון סלש בונה, בסדר? זה רק שתי אופציות עכשיו. מי רוצה לשמוע את רק בבקשה? רקון סלש בונה? רק בבקשה. אני חושב שרק בבקשה זכה. אז אנחנו בעצם ניקח סיטואציה שבה נימוסים הם בדרך כלל לא חלק מהעניין. זה מה שצריך? כמו לדוגמה. מה? מאפיה. ישיבה של מאפיה. רבה. אז אנחנו הולכים לראות את רק בבקשה, מאפיה סטייל. כן. דבר ראשון, וינצ'נזו, תביא את הקנולי! אני רציתי לוודא אם זה בסדר שאני אביא לכם את הקנולי. כן, תביא את הקנולי, וינצ'נזו, הבוס הוא יצא את הקנולי. סליחה שאני מוודא, אבל יש את הקנולי הסגול ויש את הקנולי הצהוב. וינצ'נזו, תביא את הקנולי, וינצ'נזו! אני מוודא. אני יכול בבקשה לשבת! דון אלפונסו, הבקשה מופנית אליך. וינצ'נזו שם! וינצ'נזו שם! מוטו גרפי. אני יכולה לבקש שזה יהיה הפעם האחרונה שאת פונה אליו בתור דון ולא אליו. קיבלתי את הבקשה.
לבקש שעל זה תחתכי לעצמך את האצבע. אני מבקשת, אחי. איך ויצ'נזו? עושים פה משהו רב תרבותי. אמרתי איטלקין, אבל לא נאמץ מנהגים של יאקוזה. אני מבקש מהנציג של יאקוזה, מר יאמאמוטו. אז אני מבקש שאלברטו יחתוך לי. מר יאמאמוטו, אתה יכול לחתוך את האצבע. אני במשל לראות לכם את הדרך שבה אנחנו חותכים את האצבעות של ה... בבקשה. איך זה יהיה הקנרי? אתה יכול לזהר הקנרי? נכון, בבקשה, קצת יותר קדימה לעזור. שוק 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 שוק! אפשר בבקשה תחבושת, בבקשה תחבושת. דון, אני יכול לתת תחבושת? בבקשה. תחבושת. יפה, יפה, בבקשה תחבושת. אם לא מתנגד, אם אין התנגדות. אפשר את זה בבקשה רק בלי הבכי. איפה אפשר לגשת? חשב שאני עומד מאוד קרוב, אפשר לבגוד בכם ולחתוך לכולכם את הראש עכשיו, להוריד מהכתפיים. רק מבקש לפני שאני עושה, כי אני מספיק קרוב. כעת הקרבתי מספיק על מנת שאומנות הלחימה היא... אתה יכול בבקשה לעשות את עבודתך? רק אפשר שזה יהיה... דרמטי ומלא של תערוכות, הרבה אקשן בינינו. אפשר בכי קצת לפני. או, זהו הקרב מול... אפשר לכם? אפשר תחינה על חייך? לא, רק. בבקשה, תעשה את זה מהר. איזשהו סיפור קטן על איך שהיית ילד בסיציליה. הייתי ילד, נסעתי בכל רחבי העולם, ההורים שלי חיילים, במלחמה, בזמן המלחמה. סיפור קורע לב. רק אפשר שאם בבקשה תתקרב טיפה יותר מדי. או, איש שכחת! תצרח בבקשה, תתקרא בקול רם, תצרח. אני יכול יותר. ואפילו לא... אם אפשר עכשיו עונה שלמה של מלחמת כנופיות בין יאקוזה לבין מאפיה איטלקית. המשחק שאנחנו הכי אוהבים. מי שלא מכיר, אל חשש. רק תנו לנו מילה אחת בבקשה, ואני רוצה שוב שזה מילה ממישהו שעוד לא היה בהופעות שלנו. שם עצם כלשהו. איזשהו שם עצם. סנאב שור. סנאב שור. סנאב שור. אוקיי. סקסי זה כמו סנאב שור. סנאב שור, מלא בחרה. סקסי זה כמו זנב שור, מרחיק זבובים. סקסי זה כמו זנב שור, זה נחשב למעדן במסעדות מסוימות באיטליה. קורא הכל.
זה כמו זנב שור. מה מבין יבין. אוקיי, כן, עוד שם עצם, מילה אחרת, כלשהי. מונדיאל. מונדיאל? עשינו מונדיאל? לא עשינו מונדיאל? עשינו? סקסיטי! עשינו? אבל את לא ראית, אז תענף את זה. הסקסיטי זה כמו מונדיאל. מסתבר שגם נשים אוהבות את זה. היי! אחר עשינו בהופעה הקודמת ושכחתי, אז מילה חדשה, כן. שרפרף. איך? שרפרף. שרפרף? סקסיטי זה כמו שרפרף? סקסיטי זה כמו שרפרף? שימושי. סקסיטי זה כמו שרפרף? כמעט כמו דבר האמיתי. סקסיטי זה כמו שרפרף? נמוך. סקסיטי זה כמו שרפרף? לוקחים את זה כדי... מחדש! משתמשים בזה כדי להגיע למקומות רחוקים. סקסי זה כמו שרפרף, פעם מצאתי באזור מספר 14 באיקאה. אוי, לא, אני מגיעה עם הראש! סקסי זה כמו שרפרף, מוצא ביד 2. סקסי זה כמו שרפרף, לרוב מתקפל. סקסי זה כמו שרפרף, 4 רגליים. סקסי זה כמו שרפרף, רצוי שיהיה בכל מקום בבית. אוקיי, אוקיי, יפה. לא חשבתי שרפרף ילך לשם, אבל עשינו את זה. כן, עוד מילה. עכשיו אפשר מכולם, כולם. מסקרה. עדיין, מסקרה, גרטל. מסקרה, בא לנו מסקרה? מסקרה? יאללה. סקסי זה כמו מסקרה. נשים רוצות את זה וגברים לא מבינים מה זה. סקסיטי זה כמו מסקרה, לוקח איזה שעה בבוקר. סקסיטי זה כמו מסקרה, רק כשאין את זה הם מבינים מה החשיבות של זה. סקסיטי זה כמו מסקרה, יותר מדי בפרסומות. סקסיטי זה כמו מסקרה, יש גושים. סקסיטי זה כמו מסקרה מושלם עד שיש לחות בעיה. סקסיטי זה כמו מסקרה, יש מלא סוגים. מעריך, מתנגן, כובש. נקסט, בבקשה, כן, מילה נוספת. שוק. שוק. שוק, כן, עוד דברים. יוליה, הרבה מילים. מפרצים. מפרצים. מה? אלרגיה. מיקרופון. איך שהיא אמרה דם. אמרה דם. מישהו אמר אדוויל? כן. אדוויל? זה כמו אדוויל? סקסיטי זה כמו אדוויל, זה לא טוב למעיים, זה יכול לנקב אותם. סקסיטי זה כמו אדוויל. בארץ רוב האנשים מעדיפים אופטלגין. סקסיטי זה כמו אדוויל, מאוד אפקטיבי. סקסיטי זה כמו אדוויל, מטשטש. יעיל את 16 שעות. סייק. הופה! סקסיטי זה כמו אדוויל, לא יותר מפעמים. כן, אני רציתי לומר שסקסיטי זה כמו אדוויל, כי לא יותר מפעמיים בשש שעות, אז... סקסיטי זה כמו אדוויל, תופעות הלוואי, עלולות לכלול, כאבי ראש. תחילת בוקר, תחילת ירדן. סקסיטי זה כמו אדוויל, יכולה כלואים מהקהל שמעוניין לקראת היציאה, תבקשו. סקסיטי זה כמו אדוויל, אסור להתעלות אותו בחושך. סקסיטי זה כמו אדוויל. מאוד יעיל נגד כאבי ראש. סקסיטי זה כמו אדוויל, לא חייבים לדבר עם רופא לפני, אבל כדאי. זהו, כן, עוד מילה. חבל קפיצה. מה אמרת? מי? מה? חבל קפיצה. חבל קפיצה. עוד. מה? טרמפולינה. טרמפולינה. יאור. יש לנו תמה. אז על מה נלך חבל קפיצה או טרמפולינה? טרמפולינה, יאללה. טרמפולינה, גו, גו. סקסיטי זה כמו הטרמפולינה, זה גורם מספר אחד שמביא ילדים לבית חולים. אוקיי, נעשה עוד מילה אחרונה. ג'לטין! ג'לטין, סקסיטי זה כמו ג'לטין. סקסיטי זה כמו ג'לטין.